you raise your hand, please? Do you solemnly swear the testimony you're about to give in the matter now pending should be the truth, the whole truth, and nothing but the truth? Yes, ma'am. ג'פרי אפשטיין הידוע לשמצה בכלל התחיל בתור מורה. אחר כך הוא נהיה איש עסקים עם חברים טובים מאוד, כמו ביל קלינטון, ביל גייטס, הנסיך אנדרו, ואפילו דונלד טראמפ. ב-2008 הוא הורשע בעבירות מין, אבל כמו כל איש מקושר, קיבל איזושהי עסקת טיעון מקלה שלא כל כך עברה חלק בגרון לציבור האמריקאי. ב-2019, אחרי שעצרו אותו שוב, מצאו אותו מת בתא שלו בכלא. הסיבה הרשמית, התאבדות. אז כל הבלגן התחיל במוות של אפשטיין. באופן רשמי, אפשטיין התאבד, אבל כל הפרטים פשוט צורכים קונספירציה. During the course of the autopsy, it became apparent that there was a ligature mark around his neck from where he supposedly died of hanging, and that there were multiple fractures of the bones underneath it. The windpipe was fractured in 3 places. It was more of a crush injury than a hanging injury. המצלמות הפסיקו לעבוד בדיוק בלילה של המוות. הסוהרים נרדמו או שכחו לבדוק. וכשמשרד המשפטים פרסם סוף סוף את צילומי ההבטחה מהתא, התגלה שדקה שלמה מהצילומים פשוט נעלמה. והקטע המטורף, גם ראש ה-FBI של ממשל טראמפ וגם טראמפ בעצמו אמרו שהם הולכים לשחרר את רשימת הלקוחות של אפשטיין ברגע שיבחרו. Who has Jeffrey Epstein's Black Book? Black Book? FBI. But who? That I mean, there's... Oh, that's under direct control of the director of the FBI. היום הם טוענים שאין רשימה כזאת, שזו מזימה של הדמוקרטים נגד טראמפ, שהם בכלל צריכים להתעסק עכשיו באובמה, וזה בדיוק מה שמגדיל עוד יותר ועוד יותר את תיאוריות הקונספירציה. אז אם לא היה מספיק שמן במדורה הזאת, ביוני 2025, אילון מאסק פרסם ציוץ שבו טען שטראמפ מופיע במסמכי אפשטיין. מאסק כמובן מחק את הציוץ והתנצל, אבל האינטרנט אף פעם לא שוכח. אז מה הסיפור בכלל בין טראמפ לאפשטיין? דונלד ואפשטיין היו חברים טובים. הלכו למסיבות יחד, טסו ביחד במטוס הפרטי של אפשטיין, אבל כששואלים את טראמפ על זה, הוא מכחיש הכל ואומר שמעולם לא ביקר בבית של אפשטיין. הבעיה היא שבמאי 2025, שרת המשפטים של טראמפ בעצמו, פם בונדי, דיווחה לטראמפ במפגש בבית הלבן, ששמו מופיע מספר פעמים במסמכי אפשטיין. והנה, תראו בעצמכם, ככה הוא מגיב לשאלה על הנושא ששאלו אותו בקונגרס. Could I just interrupt for 1 second? Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? וכמו כל קונספירציה טובה, גם כאן היהודים מעורבים. טאקר קרלסון, מאנשי התקשורת הימנים המוכרים ביותר בארצות הברית, איש שבין היתר ראיין גם את פוטין, טוען שאפשטיין היה סוכן של המוסד הישראלי. And I think the real answer is Jeffrey Epstein was working on behalf of Intel Services, probably not American. And moreover, it's extremely obvious to anyone who watches that this guy had direct connections to a foreign government. Now, no one's allowed to say that that foreign government is Israel because we have been somehow cowed into thinking that that's naughty. There is nothing wrong with saying that. There is nothing hateful about saying that. There's nothing anti-Semitic about saying that. There's nothing even anti-Israel about saying that. ומי הדמות הרשמית היחידה בישראל שהעזה להגיב לקרלסון? ניחשתם נכון, נפתלי בנט. כראש ממשלת ישראל לשעבר, כשהמוסד היה כפוף לי ישירות, אני אומר בוודאות של 100%, האשמה שאפשטיין עבד עבור המוסד או ישראל היא שקרית לחלוטין. אז האם יש איזושהי תקווה שהרשימה כן תתפרסם? למרבה האירוניה, האישה שכולם מקווים שתחשוף את רשימת השמות, היא בדיוק אותה אחת שעזרה לו לבנות אותה. גיליין מקסוול, השותפה של אפשטיין. זאת שעזרה לו לגייס נערות צעירות
ונכנסה על זה לכלא עוד ב-2020. ובטוויסט מפתיע של העניינים, בית הנבחרים בעצמו מזמין את גיליין להעיד על הפרשה. עד אז, אנחנו יכולים רק לתהות, האם היא תחשוף שמות, או שתמסור עוד גרסה שתוכלנה מראש.